למה ריבורדינג? למה אנחנו צריכים לקלוט מחדש את החברה? זה אולי נראה טריוויאלי, אבל בואו ניגע בנקודות הטריוויאליות והחשובות האלה. ראשית, החייל שלכם הגיע מארגון אחר, בסדר? זאת אומרת, יש כאילו נהלים שונים, יחסי עובד-מעביד במרכאות שונים לגמרי, שיטת ניהול אחרת, אתגרים שונים, הוא בא פשוט שונה. ואנחנו צריכים ללמד אותו מחדש להיות חלק מהארגון. ולכן תהליך של ריבורדינג, או framework של מחשבה של ריבורדינג, מאפשר לנו להסתכל על הבעיה הזאת בצורה הזאת. נקודה שנייה מהותית, וזה חזר כמה וכמה פעמים, בלי תוכנית יהיה לנו קשה לייצר הדרגתיות. בלי שאנחנו יודעים מה השלב הראשון, השני והשלישי, אנחנו לא נוכל לייצר הדרגתיות, ולכן לייצר תהליך ריבורדינג קריטי. למה בחרנו את הפרמורק הזה? כי בגדול, כי אנחנו מכירים אונבורדינג. זאת אומרת, זו פרקטיקה מוכרת. סביר להניח שרוב החברות יש להם איזשהו נוהל של אונבורדינג. ולכן, אם אתם יוצאים מפה בלי שאתם ברור לכם מה לעשות, תלכו ל-HR, תשאלו מה התהליך אונבורדינג שלכם, ותעשו לו התאמות. זאת אומרת, זה כבר במינימום, אתם יוצאים מפה עם כלי שאתם יכולים להפעיל איך שאתם יוצאים מפה לעבודה שלכם. זה דובר הרבה פה בפאנל. אנשים חוזרים בצורה שונה ויש להם צרכים שונים. אני רוצה להציג לכם רגע את השתי קצוות של השוני ואת הסיכונים שיש בקצוות האלה. אוקיי? אז קצה הראשון של החוזרים הם אלה שחוזרים מהר, נכון? הם רוצים לחזור, רוצים להרגיש שהם לא פספסו משהו, הם רוצים להרגיש חלק. בעיקר רוצים לחזור לשגרה המוכרת, לתהליך המוכר, לאנשים שהם מכירים, להרגיש נורמליים. ולכן הם יחזרו מאוד מאוד מהר, טירוף, משימות, יאללה, תעמיס עליי, אני שנייה מקצין את הטיעון, קצה אחד של הסקאלה. קצה אחר של הסקאלה זה החוזרים לאט. הם בכלל מבולבלים, רוצים עוד יום-יומיים בבית, קשה להם עם כל הקצב. הם בכלל, התחושה שהם מנותקים יחסית, שהם תלושים יחסית. שתי קצוות, בסדר? סביר להניח שרוב האנשים איפשהו באמצע של הדבר הזה, כשאנשים נעים מהמהר ללאט. אפשר להתחיל מהר ולהגיד שנייה רגע, ואפשר להתחיל לאט להגיד לא, אין לי מספיק גירויים, אני צריך להגביר גירויים, ואנשים ינועו בין הקצוות האלה. מה שחשוב להבין בקצוות זה את הסיכונים. אז בסיכון של לחזור מהר, יש סיכון גדול של לשפוך מנוע. תחשבו על זה, אנחנו חוזרים מקצב של 200 קמ"ש לקצב של 200 קמ"ש, אמנם זה כביש אחר, בסדר, שם זה צבא, פה זה אזרחות, אבל זה מעמיס על המערכת, אנחנו חוזרים גם ככה עם עומס קוגניטיבי גדול, אז ככל שאנחנו לא מאבדים את העומס הקוגניטיבי, מתישהו בקצה, המנוע יישפך. בסדר? אז זה חשוב להכיר את הקצה הזה של הסיכון. הקצה השני של הסיכון, זה החבר'ה שחוזרים לאט ומשאירים אותם בבית. עכשיו, זה חזר פה הרבה פעמים, אני רוצה לשקף לכם את מה שהפסיכולוגים המובילים בארץ שיתפו אותנו כשבנינו את המצגת הזאת. העצה העיקרית שלהם זה לא להוציא אותם לחופש, את העובדים, בסדר? ואני אומר את זה כאילו across the board, 100% מהפסיכולוגים אמרו לנו לא להוציא אותם לחופש. עכשיו, מה הרציונל, מה הסיכון שהם מנסים לנהל? זה כשבן אדם עבר 100 ימים כל כך אינטנסיביים, עם חוויות כל כך אינטנסיביות, לא משנה מה התפקיד הצבאי שלו היה, והוא לבד בבית, והוא משתעמם, המוח שלו הולך למקומות הרעים, ומאבד אותם על 200 קמ"ש. ולמעשה, השקט הזה מייצר נזק בפני עצמו, כי אנחנו נתקעים בלי סידור מסודר של המחשבות, בלי לייצר התחלה, אמצע וסוף, בלי לאבד רגע את הרגשות הקשים, אלא אנחנו עם עצמנו מתחילים להתבדבל בתוך הראש. זה סיכון וזה עלול לדרדר. שתי הקצוות האלה הם קצוות שקיימים, ואנחנו צריכים להכיר את הסיכון בכל אחד מהם, ולהתאים את המענה ביחס למי שמגיע, ובעיקר לשמור את זה בראש. יפה. אותו ריבורדינג, 3 סליידים פשוטים. הראשון הוא עקרונות שאנחנו צריכים לשמור לאורך כל התהליך, דברים שצריך לשמור במאחורה של הראש. 2, מה כדאי לשים לב כשאנחנו ניגשים לצוות לפני שהחייל או החיילת שלכם חוזרים. ו3, טכנית, מה לעשות עם החוזר בפועל. אז נתחיל שנייה מעקרונות.